בן אדם נלחם בשביל לקום בבוקר ולעשות את עבודת השם. שמי אמיליו מוגילנר, השם שלי העברי אברהם, שם שניתן לי לפני כמה שנים. וזה כדי למתק דינים, כי אני, באוף שלי, אני כולי דינים. ובאמת הדינים מגיעים עליי ברצף. עובדה, אני משותק היום ביד ימין, מהסיבה שחשבתי שאני אתקן את העולם בעצמי, אבל אי אפשר לתקן את העולם לבד, ואני יכול לתקן רק את עצמו. באנו בארגנטינה בשנת 69, הורים חילונים. עד גיל 40 הייתי בנם חילוני, עשיתי כל מה שאני רוצה. היו לי מגבלות שלא עשיתי את כל מה שאני רוצה, כי היה לי משהו בפנים עדיין ששמר אותי מדברים יותר מדי קשים. למרות שאנשים חשבו שעברתי את כל הגבולות, לא עברתי את כל הגבולות. תמיד היה איזה משהו שם שרק אני ידעתי שאני לא עובר אותו. החזרה בתשובה הייתה די מהירה, כי קיבלתי זבתא אחרי זבתא אחרי זבתא. אשתי שרצה להחזיר אותי בתשובה, היא ממש יפתי שולחנות באוויר, שמי יחזיר אותי בתשובה, מי יגיד לי לא לעבוד בשבת, דברים כאלה. אבל כשהמציאות טופחת לך על הפנים ואתה מוצא את עצמך מאבד איברים, מאבד כמעט את הילדים, מאבד את הבית, מאבד את הכל מול העיניים שלך. כי בסך הכל אני לא מרגיש שחזרתי בתשובה. אני מרגיש שהנפש הבהמית שכלואה בי, כאילו הגוף שלי, הוא גוף שצבר בעצמות שלו את כל הטירוף של האומן שהיה צועק, אני אלוקים, שחשב שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ואני מסתכל על מה שעברתי בנקודה הזאת בחיים, שהייתי צריך לקום, כשרוב הדם שלי נעלם הגוף, ולעשות, להציל את עצמי. עכשיו שאני פה בניחותא, מדבר והכל טוב ויפה, ביום יום אני מרפא. אז בגלל שאני כבר לא צעיר כמו שהייתי, אז מזל, אני שמח שיש הרבה דברים שכבר האש בהם פחות מפמפמת, אז אני יכול לקחת את הכוח לדברים אחרים. אני כבר לא צעיר כמו שהייתי קודם, אז האש שנוטל לשם, אני מנתב אותה לכאן. זאת אומרת, אותה אנרגיה פנימית, קוסמית הזאת שתמונה בי, היא אותה אנרגיה. רק בגלל שהחומר, הכוח של החומר שיש בי הוא פחות עוצמתי, אז אני משתמש יותר בכוח המחשבה, השכל, שאני מנתב אותו לכיוון אחר. זה העניין, זה הכל, זה כנגד זה ברא אלוקים, ככה אני חי כל הזמן. חי, אבל אתה יודע, בגלל שאני נמצא בתוך גוף כלוא, ממש גוף, אני מרגיש בהמה, בהמה נטו. אם אני שכבר מבין, ויודע דברים בתוך החומר, מבין את היסודות, מבין את הקליפות, מבין את החיבור ביניהם, ולמרות זה נופל. נופל ברוח שרה, בענן גדול, באש מתלקחת, נופל. אז אני אומר לעצמי, מה קורה לאחרים?
עצם העניין שהצלחתי לשנות את השפה שלי, ואפשר לבדוק, לראות כל מיני סרטונים שאני מדבר עליהם, אפילו בתקשורת, שנשמע כזה כל מילה שנייה שלישית הייתי מקלל, הייתי זורק איזה מילה לא נכונה. שיניתי את עצמי מקצה לקצה, ואני מרגיש שאני עדיין חסר לי עוד הרבה. זאת אומרת, עצם העניין שעשיתי שינוי בעצמי, זה באמת דבר שהוא הדבר הכי גדול שעשיתי בחיים. שמע, זה משחק. אני משחק. אני ממש משחק. אני נהנה מהמשחק הזה. אדם צריך להבין, כשיש לו באמת זמן מוגבל, והוא לא יודע מה, את יום עידו, כמו שאומרים, הוא לא יודע מתי הוא הולך מעולם הזה. אין לו מושג, זה יכול לקרות כל רגע. ואם אדם חי בפנטזיות, אם אדם חי בפנטזיות שיעשה ככה ויעשה ככה, בפרקי אבות אמרו, אל תגיד שלפני תשנה, שמה לא תפנה. אל תגיד שאני אפנה, שאני אעשה, שאני אגיע, לא. אל תגיד את זה, פשוט תעשה. ברגע שאתה בא להגיד לעצמך את זה, תזכור. כבר אמרו את זה קודם. אמרו את זה לפניי. ואל תגיד, שנייה לפני המוות אני אחזור, כי הוא לא ייתן לך לחזור. ותחשוב, אתה נולד למות, ואתה מת לחיות. אין כמו ההרצאות האלה שאת עושה לעצמך. אתה מבין?